שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-30 למרץ ל-6 באפריל 2019. ג'ורג'יה בואי מסביב. איך שהיא רואה שאני מצלם היא חייבת להתערב. לא יכול להיות שאני אעביר פה שידור בלעדייך, ג'ורג'יה. למה כשאני מדליק את המצלמה את מתחילה להילל? יש לך מסר לצופים. אני רואה שגם לעובדים בחוץ יש מסר לצופים היום. לכולם יש מסר. בואו נדבר תכלס. אנחנו מדברים פה על השבוע הקרוב, מה קורה בשמיים ואיך הוא משפיע על כולנו, בני כל המזלות. מה חשוב לנו להתרכז בו השבוע? אנחנו לקראת שבוע של ירח חדש. ירח חדש פותח חודש שהוא אולי לא כזה הרמוני, אולי טיפה יותר מאתגר. חודש שפוטנציאל הצמיחה שבו הוא אדיר מצד אחד. אדיר, בוא לא נגזים, כן? אבל אדיר יחסית לחודשים אחרים. בכלל, בשנה הזאת יש יכולת צמיחה אדירה, אבל האנרגיה הזאת שאנחנו נחווה החודש היא אנרגיה שאנחנו גם נזכר בה לאורך השנה. אנרגיה שבה הכל משתנה מהר מדי, דברים הם לא בטוחים. מצד שני, אנחנו מרגישים שאנחנו יודעים יותר טוב מה אנחנו צריכים ורוצים ואיך אנחנו רוצים להמשיך קדימה, מה צריך לעשות. ואפילו שאנחנו לא יודעים איך לעשות את זה בדיוק, אנחנו מוצאים את הרגליים שלנו הולכות קדימה בכל מקרה. אנחנו נופלים, אנחנו נתקלים בדברים, אנחנו מטפסים על דברים, אבל אנחנו מתקדמים. הדבר הכי גרוע פה הוא לפחד מהכישלון, הוא לפחד מהטעויות שאנחנו עושים לאורך הדרך, ולחשוב שאם אנחנו עושים טעויות, עדיף שנשאר בבית. לא, חשוב להתפתח, חשוב לנסות, חשוב לאפשר לעצמנו לא לפעול, כל הזמן במרחב הבטוח שלנו והמוכר שלנו. תארו לכם שאני הייתי הולך לחדר כושר, אבל במקום לעלות מאמצים, הייתי נשאר עם אותה משקולת ואותה מספר חזרות לאורך כל החיים שלי. אני אולי לא הייתי מתנוון, אבל בטח ובטח שלא הייתי מתעצם. לכל אורך החיים שלנו אנחנו מתמודדים עם רף שהולך וגובע, עם סיטואציות שהולכות ומאתגרות אותנו יותר ויותר. בדיוק כמו בבית ספר. אני זוכר שכששאלתי חבר, אחד החברים הכי טובים שלי, שחזר בתשובה והיה חסיד בבני ברק, שאלתי אותו, תגיד לי, איך זה שאבא, אם אבא כל כך אוהב אותנו, איך זה שאבא, כל פעם שאני מתגבר על היצר שלי, כל פעם שאני מצליח בעצם להיות חזק מהחלקים החלשים שבי, הם גדלים, והפעם הבאה שאני נתקל בהם, האתגר גדול יותר. אני לא יודע אם זה נכון להגיד שהם גדלים, אבל האתגר הבא שאני אתקל בו יהיה גדול יותר. זאת אומרת, זה פשוט מאוד, כי אבא אוהב אותך. אמרתי, מה זאת אומרת אבא אוהב אותי שפעם באה הוא שם לי מכשול יותר גדול בדרך? אז הוא אמר לי, תחשוב על אבא שמלמד את הבן שלו לקפוץ. ברגע שאתה קפצת מעל גובה מסוים, מה אבא יעשה? הוא ירים את הרף כדי שגם אתה תוכל לגדול. השבוע הזה יש בו מהי האנרגיה הזאת. יש בו מאדים נכנס למזל, למזל תאומים, והתנועה שלנו קדימה יכולה להיות פחות החלטית, אנחנו יכולים לנסות לרוץ על שתי חתונות במקביל, לכל הכיוונים, לא רוצים להפסיד כלום, רוצים לנוע ולנוע מהר, אבל אנחנו יכולים גם לבזבז הרבה אנרגיה בדרך, על דברים שהם לא באמת משמעותיים עבורנו, ולכן אני אומר החיפזון מהשטן, זה דווקא זמן, להקשיב, להקשיב פנימה במקום לדבר, להבין איזה צעדים חשוב שאני אעשה מתוך מקום מאוד מאוד גרעיני בתוכי. יש אנרגיה מאוד יפה בשמיים מצד שני של מרקורי כוכב התקשורת שנצמד אל נפטון השבוע. זה יכול להוביל אותנו מצד אחד יפה לתקשורת שהיא מאוד רגישה. רוחנית, מכילה. מצד שני, אנחנו יכולים גם להיחשף לאשליות ושקרים, ולהאמין בדברים שאין להם קשר למציאות, אז לשים לב לדברים האלה. אבל להתחבר לאנרגיה הזאת, מהמקום הרוחני שלה, ולהקשיב לתקשורת שמגיעה מהעולם הטבעי, מהרוח, מהאמנות, מההשראה, יכול להיות עוד, אחלה בטריה השבוע כדי להתמודד עם הקצב ההקטי של היום יום.
מה עוד יש לי להגיד לכם על השבוע? כן, אז ככה. יום שני, לשים לב במיוחד בערב, לא להיכנס לדרמות. יום חמישי, יום סופר אנרגטי בשמיים. וסטה, שאחראית על האש הקדושה שלנו, נכנסת למזל תלה. זה אומר שכולנו נוכל להקדיש יותר לדברים שחשובים לנו יותר בחיים שלנו. הדברים שאנחנו מבחינתנו מרגישים שהם באמת מהווים את עמוד השדרה בחיים שלנו. הם הדברים הקדושים באמת. אנחנו בעצם מקבלים את היכולת להתרכז בהם, להבין אותם יותר טוב, להתחבר אליהם, להזדהות איתם ולקחת אותם קדימה. באותו יום הרביעי באפריל, פלוטו יהיה על זנב הדרקון. בכלל כל השבוע הזה מבחינת משפחה ורגש ואינטימיות, כל המעגלים היותר פנימיים הם דרמטיים. הם דרמטיים וסוערים. ג'ורג'יה, באת להוסיף לנו פה משהו, אני רואה פניני חוכמה את מביאה איתך. אז מה את רוצה להגיד על זה שהירח היה צמוד לפלוטו ושבתאי השבוע, ושבשבוע הבא הוא יהיה גם על זנב הדרקון? מה יש לך להגיד? שתיקה רועמת. הבנתי. אז באמת, זנב הדרקון קשור לירח, הוא קשור לנושאים שאנחנו לא סיימנו איתם, לקרמה לא גמורה. כשפלוטו מגיע לשם, דברים עולים מתחת לפני השטח וצפים. גם אחר הצף, גם הצל שלנו צף, ואנחנו צריכים להתמודד בעצם עם השדים שנמצאים שם, מעט מתחת לדשא. אז לשים לב, לא להיות דרמטי מדי, זה זמן שמבחינה משפחתית יכול להיות זמן קצת כאוטי, אז לשים לב לזה. ומלבד זאת, אם אני רוצה לדבר על הירח החדש הזה שמגיע ביום שישי, החמישי לחודש, תזכרו, כל ירח חדש הוא זמן של החתמה אנרגטית. אני מספר לכם את זה בתור אסטרולוג, אבל לפעמים אני שוכח את זה בעצמי. למשל, בירח הקודם, החדש, אני עשיתי בדיוק ההפך ממה שאני מציע לכם לעשות. התשתי את עצמי, פשוט הייתי מותש באותו כמה ימים, באותם כמה ימים. אולי מסיבות טובות, אבל מותש לחלוטין, וההתשה הזאת ליוותה אותי אחר כך כל החודש. מה שאני מנסה להגיד לכם זה שזה זמן של החתמה אנרגטית. כל אנרגיה שעוברת בכם בזמן הזה של היום לפני, היום עצמו והיום אחרי, הולכת איתכם בחודש הקרוב אחר כך. אז לשים עוד לב מה קורה שם. הירח החדש הזה נמצא ב-15 מעלות מזל תלה, והוא נמצא במרובע לשבתאי ופלוטו. זה לא ירח קל, זה אומר שזה חודש שהוא, כמו שאמרתי, יכול להיות יותר סוער, יכול להיות יותר קיצוני מבחינת האתגרים שהוא מביא, אבל פוטנציאל הגדילה והצמיחה וההתבגרות וההשתנות בו הם גדולים במידה שווה. קודם כל, שיהיה לנו חודש טוב, שיהיה לנו שבוע טוב, ותודה שאתם מקשיבים. בשם ג'ורג'יה השתקנית ובשמי, אנחנו מאחלים לכם שתחיו הרבה ומה זה תשגשגו. להתראות.